זה מתרווחים? שניים, וזה עולה 50 שקל, וזה את רואה למעלה, אני מתרווחים. מה אנחנו מתי שהוא סגור, חודש וחצי, אין בעיה. אבל אחרי שפותחים את הבקבוק, זה 3-4 ימים, אפילו שבוע, אבל זה חייב קירור, בתוך המקרה. זה לערב. מה שאתם רוצים, יש את זה, את רואה את הגדול של 1.5 ליטר, זה 2 ליטר. שני ליטר, זה יהיה לנו סוף שבוע סגור. בקט. אחי, כמה? לא יודע. יש פה כוסות רגילות, יש. Ну, наверное, это тоже пробка останется. Так, все, берем? Берем литр на хэнси? Да? Нет, в смысле, вот это будет. Ну, там пробуешь, тебе наливают чуть-чуть, тебе говорят вот это вот. Ну, наливаю я полный стакан, ему нету где воздуху взяться, но... Все, да, хабарим, они идхи, вас захлят, мол, я хатка. Кен, кен. Не, ну, они штек мумит. כמו מים. זה טוב, את תהני מזה. זה טוב עם כל ארוחה. אתה רוצה לצלם? אני אעשה את זה לאט לאט. כן, תוך כדי, שכן. אני אעשה את זה לאט לאט. קצת עם היין. בבקשה. כן, אפשר יותר מהר. גברת יכולה גם לעמוד פה, להסתכל על זה. זה יפה.